אומרים חז"ל במדרש לפני 2000 שנה, כל אדם במשך החיים יש לו 3 חברים הכי טובים שהוא משקיע בהם את עיקר זמנו. עיקר המאמצים משקיע בשלושת החברים האלה. החבר האחד זה הרכוש. כמה אדם עובד בשביל משכנתא, רק שיהיה לו דירה, רכב, ריהוט, כל מה שצריך. ודי בצדק, אדם חי בעולם, צריך לחיות, מה יעשה? צריך שיהיה לו בית, שיהיה לו מגורים. זה חבר טוב אחד שהוא משקיע בו המון. חבר טוב שני שהוא ידיד טוב של האדם, זו המשפחה. כל אדם משקיע במשפחתו, בצדק, אישה, ילדים, אישה משקיעה בבעל, בילדים, זה חבר טוב, כמה זמן משקיעים מהחיים במשפחה. והחבר השלישי, תורה, מצוות, מעשים טובים. פעולות רוחניות טובות שאדם עושה בעולם, חסדים, עבודת עמידות, התגברות על יצרים, שמירת עיניים, שבת, תפילין, תפילה במניין, מברך על האוכל. עומד בניסיונות האלה, זו השקעה. אדם הולך לשיעור תורה, זו השקעה. מקדיש מזמנו, זה גם חבר טוב, התורה מסדרת לו את החיים, מנתבת אותו. והנה מגיע זמנו לעזוב את העולם. כל אדם מגיע זמנו, אין מה לעשות. כמה שלא נעים לחשוב על זה, אבל זו המציאות. אדם שיבדוק את כדור הארץ לפני 150 שנה, העולם היה מלא בני אדם פחות או יותר כמו היום. ומה רצו אנשים? פחות או יותר מה שרוצים היום, ליהנות, לטייל, כסף. אבל אם נבדוק בכל כדור הארץ, נשאר כאן אדם אחד מלפני 150 שנה? אפילו אחד לא נשאר. מדי פעם מתפרסם, יש מישהו בן 106, יש אחד בן 112, נגיד. אבל 150 אין. זאת אומרת, כדור הארץ היה רוכש פעילות לפני 150 שנה, אנשים בנו בתים, עשו, עבדו. מגיע הזמן, פינו את הבמה, אפילו אחד לא נשאר, ואנחנו עכשיו, התור שלנו להיות כאן. יום יבוא שאנחנו נפנה ואחרים יהיו במקומנו. כשמגיע הזמן שאומרים לאדם, הגיע הזמן, תבוא לפני בדין של מעלה. הוא אומר, מה הבעיה? יש לי 3 חברים, השקעתי בהם את כל החיים שלי. הולך לוולבו שלו, הולך לקוטג' ששווה 4 מיליון דולר, ועומד לידו ואומר לו, אני השקעתי בך כל כך הרבה, יש לי עכשיו משפט, בוא תעזור לי. הוולבו יעזור לו? אבל יש לך גלגלים, אולי תבוא. הוולבו לא יכול לעזור לו. הווילה גם לא יכולה לעזור. והמיליארד דולר שיש לו בבנק גם לא יכול לעזור לו. ברגע של מבחן, כשמגיע הזמן לעולם האמת, האדם מרגיש, זה לא חבר טוב. חשבתי שזה חבר טוב. כשאני באמת צריך אותו לנצח, הוא לא עוזר לי. הוא אומר, טוב, יש את המשפחה. הולך למשפחה, יש לי משפט, בואו איתי. מה עונה לו המשפחה? בוודאי נבוא איתך. אבל עד איפה הם באים איתו? עד בית העלמין, עד הקבר. מה יכולים לעשות יותר מזה? מגיעים עד שם, חוזרים לבית. אבל כשהוא הולך לתורה, מצוות, מעשים טובים, אומר, יש לי משפט, בואו איתי, מה הם עונים לו? ודאי נבוא איתך. נבוא איתך ללמעלה, ולא רק, והלך לפניך צדקך, עוד לפני שהוא מגיע, הם כבר שם. ממתינים לו באולם בית המשפט לקבל אותו, כל המלאכים שנבראו. כתוב שאדם שעושה מצווה אחת, בורא מלאך. יש 2 סוגי מלאכים, יש מלאכים שבורא עולם בורא אותם, ויש מלאכים שאדם במצוות שהוא עושה, כל ברכה שהוא מברך זה מלאך. וכל באים ומסנגרים עליו ברגע של משפט, אז הוא רואה, אלה באמת החברים הטובים. כשאדם חי בעולם, ודאי שצריך להשקיע במשפחה, צריך שיהיה לו פרנסה, צריך לחיות נורמלי, אבל אסור שישכח את העיקר. עלול להגיע למצב שהיצר מבלבל אותו, כמו שכותב הרמח"ל, שהשיטה של היצר הרע להכניס את האדם שיהיה כסוס שוטף במלחמה, ככה לשון שלו. כשיש מלחמה, הסוס דוהר, לאיפה אתה דוהר? יהרגו אותך שם. הוא לא שוקל, אין מחשבות, מדהירים אותו, הוא דוהר, פורץ קדימה, מה שיהיה, יהיה. והיצר הרע לוקח את האדם כסוס שוטף במלחמה. אדם שהוא חכם, עוצר, לא נותן לעולם להעלים ממנו את האמת. בוחן מה עיקר, מה תפל. אז צריך פרנסה, צריך משפחה, אבל הוא יודע שצריך במרכז של החיים לשים את הקדוש ברוך הוא עם התורה והמצוות, לבנות לעצמו את חיי העולם הבא.